ב-7 באוקטובר נשבר לכולנו הלב. ישראל של אחרי אותו היום היא לא אותה ישראל. צבע שעה קרה לכולנו לפעול ולתת למדינה שכולנו כל כך אוהבים. אנחנו היינו כאן מהרגע הראשון, כשהממשלה גמגמה והיה צורך לתת פתרון מיידי ולזכור חדרי מלון עבור מפונים. היינו כאן יחד עם עשרות אלפי תומכים, אזרחים שאכפת להם, ופעלנו ללא לאות בכל התחומים שנדרשו ועדיין נדרשים. הענקת מענקים מיידיים במיליוני שקלים בשלל יוזמות סיוע אזרחיות. חיזוק מתי מאבק משפחות החטופים. סיוע במימון טיפול נפשי לסובלים מפוסט טראומה. מניעת אירועי הסלמה בין יהודים וערבים. הגנה על פעילי זכויות אדם. קידום החוק שמכיר בפני זוג של להט"בים כאלמני מלחמה. חשיפת דיסאינפורמציה ופייק ברשת. פתיחת מערכי חינוך בלתי פורמליים לילדי המפונים. סיוע לחברה הבדואית ברכישת מיגוניות. שמרנו על צלם אנוש גם כשהתותחים רועמים ותמכנו בארגונים הומניטריים בעזה. אנחנו כאן, ביחד, כל רגע, כל יום, הופכים את המקום הזה ליותר צודק, שוויוני ודמוקרטי. כי אנחנו אוהבים את המקום הזה. מאוד. ישראל שלנו, אף פעם לא נוותר על החיים בך, בביטחון ובשלום. כן, גם כשהחלום הזה נראה רחוק. יחד נמשיך לפעול במרץ למענך, כי חברה אזרחית חזקה יוצרת מדינה טובה יותר לכל יושבי הארץ הזאת.